שלום וברוכים הבאים לערוץ הווידאו של קבוצת דור, והפעם נעסוק באוריה גרנולרית ובאוריה כתמיסה. האוריה הינה דשן חנקן מרוכז, המשמש כדשן יסוד וכדשן ראש, לגידולים ולשימושים חקלאיים שונים. האוריה מיושמת במהלך הזריעה והשתילה, והשימוש בה נעשה בפיזור מהקרקע, מהאוויר או דרך מי ההשקייה. הדשן הינו בעל תכולת חנקן של 46% והוא מסיס וקל ליישום. כמו כן, בסל המוצרים של קבוצת דור תוכלו למצוא את ההוריה הגרנולרית כתוסף מזון לבעלי חיים הנמצא בשימוש ומשווק למכוני תערובת. בנוסף להוריה הגרנולרית המוצקה, קבוצת דור מייצרת ומשווקת גם את ההוריה כתמיסה למגזר החקלאי בריכוזים של 21% חנקן בקיץ ו-19% חנקן בחורף. התמיסה מיוסמת מהקרקע או במהילה דרך מי השקייה. התמיסה משווקת עבור המגזר התעשייתי לטיפול בשפחים ולהפחתת פלטי נוקסים. הקבוצה משווקת את אריזות ההוריה הגרנולרית בשקים של 25 קילו או בשקים של טון אחד. תמיסת ההוריה משווקת במשאית צובר. קבוצת דור מחויבת לאיכות, טריות וזמינות המוצרים.